נקודה ראשונה, נקודות שיעור 49. התיקון של קין, שהוא נקרא קו שמאל, והחשק של האדם, הוא להסכים לשרת את האמונה. דהיינו לפעול ממטה למעלה. בהיותו מתנגד לאמונה, בהיותו מתנגד לאמונה, הוא אינו מכין את עצמו לשאלות מי ומה, שם מהמבול. נקודה הבאה. מהמבול גורמים לטיפות, שטיפות הקרי הלא מתוקנות נימוכו. דהיינו, הוסרה מהם הקליפה הנאחזת בהם, אבל על ידי איסורים ועונש. נקודה הבאה. העונש מתקן רק את הקיום, אבל לא את השכלול. נקודה הבאה. טיפות הקרי מתחלקות לג' חלוקות. מתחלקות לג', לא צריך חלוקות. א', טיפות קרי של אדם הראשון, קודם שנולד קין. ב', של קין עצמו. ג' של אדם הראשון לאחר שנולד קין. נקודה הבאה. דוגמאות אליהם ראינו מיכה המורשי, המורשתי, ומטיפות ראשונות. נחום האלקושי מהאחרונות. יחזקאל הנביא וחזקיה מלך יהודה. מטיפות קין. דרך התיקון של הטיפות הוא להסכים בשלב ראשון להוריד את לב האבן כדי שבשום פנים ואופן לא יהיה תוהה על הראשונות. שזה תיקון של דור המבול. ולאחר מכן, לבנות לו סדרים וגבולות של צמצום ב' בסוד נקבה תסובב גבר. שבחינת התאיבה, או ההיריון והערעור
במסגרת צמצום ב'. תודה רבה. הנשמות הנולדות בעולם באו לתקן את כל טיפות קרי הללו. רובן מתוקנות בשיטה אלפי שני. רובן נתקנות בשיטה אלפי שני. וסמוך לגמר תיקון. ולאחר שיבולה המוות לנצח, יתוקן גם לב האבן. אז עד כאן היום, תודה.